רבייה? מה זה, אתה רבייה? לא, אני שבדית. יש לי עיניים כחולות ובלונדינים מתחת לשיער. יאללה, לכי הביתה, בנט אל-יהוד, כוס אמם ארס. מה זה? מה יש לך על הראש? מה יש לך על הראש? טנק! מה יש לי על הראש? כפייה על הראש. יאללה, מספיק, מה את רוצה ממני? יאללה, לכי להורים שלי, שייתנו לך 10 שקלים לקטנה. יאללה, طلع אבו. מה זה? אדבח אבו. מה זה? למה את לובשת שחורים? למה את לובשת? בדרך כלל אני לובשת ורודים. היום אמרתי נשים שחור, נצא למועדון לילה. יאללה, מספיק, מה יש לה? וטר. יאללה, זה. לכי להורים שלך. את מצחיקה. תיזהרי ממני. תשאלי שאלות הגיוניות. מה זה? מה יש לך? מה זה? מה זה? מנגו, מה זה? פפאיה, מה זה? זה בננה. זה בננה, הבלה. זה בננה. זה בננה. اليهود اهبلين دي بنانا הבננה שלך היא טעימה. ما تستمع אני לא יודעת, מمكن לאכול בכלל. אבל למה הבננה שלך היא עקומה? כל البنانות עקומות. ככה הן יוצאות מן המפעל שלהן. אם זה היה ישר, זה היה מלפלפון. וחוץ מזה תשאלי את אבא שלך למה הבננה שלו עקומה, שיצא לו בת בתעומה כמוך. יאללה! מה יש לי לה? הרג לי את החיים, הרג לי. וסיפית. ضرب الضم. יאללה, אבל למה? תשאלי שאלות הגיוניות. שאלות חכמות. שאלות. כמו למשל, למה אין שלום? הבלה. למה אין שלום? לא יודע. כי יש שנאה. שהערבים והיהודים הם לא אוהבים אחד את השני. נכון. אבל אני אוהבת אותך. כי את חמודה. תודה רבה. ויש לך גם שלוקלוקים כאלה. תודה רבה. וזה מאוד מחמיא. באמת? מאוד מחמיא. תודה רבה לך. בבקשה. את רוצה שנעשה שלום בינינו? את תתני לי את ירושלים? את תתני לי את הבננה? קחי את הבננה, גם ככה היא עושה לי עצירות. קחי את ירושלים, מה אכפת לי? אני גם ככה גרה בתל אביב. אז מה זה משנה? אוויר הרים, נצלו לקייב. מצחיקה. יש לך עוד פירות? لا يا بنتي نجملوه البيروت. וירקות? الو ما זה קופ? פירות ירקות? מה יש לה? נגמר البيروت. נגמר? אז נגמר השלום. שלום לך ערבייה. שלום בנט אל-יהוד. שלום. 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 יאללה לכי. תודה רבה לכם. שלום.